בהחלט דבר מאוד מרומם ושמח. גם יפה מאוד שיש פה נוכחות מכובדת לשיעור א', אני אומר את זה לא רק בתור הרם של השיעור. כמיטב המסורת של שיבת החורבן, של שבט אחים גם יחס. מהר"ם מרוטנבורג היה יהודי מעניין מאוד, כל אחד מכיר את הסיפורים על זה, שאולי לא הסכים, שאיבדו אותו, מהשבי, כן, שם אצל הקיסר, היה מבריק מאוד, רעיונות, משהו מיוחד מאוד. אמנם הוא לא, אין לו ספר מסודר, לא ישאיר לנו איזה ככה, כמו רמב״ם כזה, זה, אבל סברות שלא מובאות הרבה מאוד בפוסקים, וממש זה הכל פנינים. אז מה יעשה בן אדם שהוא לא זוכר אם הוא אמר בטל, כן, הוא גמר להתפלל, ולא זוכר, הוא התפלל בלי סידור, ולא זוכר עכשיו אם הוא אמר ותן תלמותה לברכה או ותן ברכה. כן, אם הוא לא אמר בארץ ישראל, אם הוא לא אמר משברך מוריד הגשם, זה לא נורא, כל עוד הוא אמר מוריד הטל, נכון, זה הלכה. אם אומרים מוריד הטל ולא אמר משברך, לא צריך לחזור. אבל אם אמרת ותן ברכה ולא ותן תלמותה, אתה צריך לחזור. אז הוא לא זוכר אם הוא אמר או לא אמר, אז מה יעשה? אומר ירושלמי, תשמע, חודש, אז אתה עדיין תקוע עם הנוסח הישן. אבל אחרי חודש כבר אני מניח שעם הזמן אתה כבר התרגלת, כבר שינית את השעון ואתה עברת כבר לזמן הפוך, לזמן חורף או לזמן קיץ, לא משנה. הסתדרת. אומר המהר"ם מרוטנבורג, אין בעיה, אם ככה יש לי טריק נפלא. במקום לחכות חודש, מה הבעיה? תגיד 90 פעם. ותן תל ומתה לברכה, או הספרדים כמובן צריכים להגיד ברכה ארוכה, כן, בסדר, לא, בכל ההתחלה אני חושב מספיק, לא צריך את הכל, כן, וגמרנו, ובזה נסגור סיפור, לא, מה ההבדל, למה תגיד, מה זאת אומרת, זה חודש, איך אתה יכול לעשות את הטריק? אומר המהר"ם מרוטנבורג, תשמע, שור מועד, מה קשור לפה שור מועד? קשור, רבי מאיר אומר ששור מועד, אם הוא נגח, זה ברור, שאם הוא נגח שלושה ימים אחד אחרי השני, שלושה ימים ברצף, אז הוא מועד, איך אני יודע? כתוב בפסוק, כן, אתמול שלשום. אם שור נגח הוא מתמול שלשום. ואם הוא נגח שלוש פעמים באותו יום, אומר רבי מאיר, בטח שהוא נהיה שור מועד. כי אם שלושה ימים הוא נהיה שור מועד, אז ודאי ששלוש פעמים באותו יום הוא נהיה שור מועד, כך אומר רבי מאיר. אז אם ככה, אז אם חודש עוזר, אם אני צריך חודש בשביל לעבור למוד השני של מחורף לקיץ, אז אם אני עושה 90 פעם ביום אחד, גמרנו, זה טוב מאוד. זה סברות שמשרות אותך פעור פה. קודם כל ככה מה לחשוב, אני חושב על שור מועד באמצע אור החיים, לא יודע מה, אנחנו לא יודעים איך שור נהיה מועד, בקיצור, טוב, זה בעצם השאלה היום שאנחנו עוסקים בה. כן. 30 פעמים. בסדר, מרקל וחומר. דווקא מדברת אבל על, לא, 90 פעם, 30 יום זה כאילו 90 תפילות, גם בזה תכף וזה, אבל נניח ש90 תפילות, כמו שור, כן, כמו שור מועד, מה ההבדל? שור מועד 3 פעמים ביום אחד זה יותר טוב מ3 ימים. אז גם בהזכרה, 90 יום, ב-90 פעם, ביום אחד, זה יותר טוב מ-90 תפילות. טוב, אומר רבנו פרץ, גם כן בעלי התוספות, תראה, לא מכיר את זה, הרמב"ם אומר לנו הסברות נחמדות, אבל רבותיי לא מכירים את זה. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, מה זה קשור? זה הוחזק ליגח, זה מועד, וזה תפילה. טוב, אבל למה זה לא בסדר? מה זאת אומרת? זה נכון שזה לא, זה תפילה וזה שור מועד, זה ברור, זה אנחנו יודעים. מה הם חולקים, אבל מה הסיבה?